מה קורה? וזה, אני נמצא במייפילד, מסתכל על הנכס הזה מאחוריי, בית של 3 חדרי שינה ו2 שירותים, קטנצ'יק. easy though. בואו נסתכל מה קורה בפנים, כי יש פה כמה דברים ממש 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 מגניבים, אחד הבתים היותר יפים שראיתי פה בשכונה בהרבה זמן האחרון. אז הנה הנכס מהחזית, נמצא באזור מאוד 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 שקט וירוק, מבחינת נויז פולושן, נותן לזה בגדול 0, זה ממש מה שצריך. והבית בעיצוב שלו, אחד הבתים היותר יפים שראיתי לאחרונה, במיוחד כאילו שנדבר על עיצוב לגודל, למחיר, לפיצ'רים, עוד רגע תבינו גם למה. הרבה החלטות בטעם חוץ מתאורה, אמריקאים לא אוהבים אור טבעי, לא יודע למה. אז אנחנו נכנסים לבית ומה אנחנו רואים? פה יש את המשרד, שם הולך להיות המאסטר, כאן יש 2 חדרי שינה ועוד איזשהו כזה משרד פתוח שאפשר היה להפוך לחדר, אני אדבר על זה. יש פה שירותים מלאים ויש שירותים מלאים אחד, בעצם שירותים אחד, לא יודע, חדר שירותים אחד לכל הבית, שזה משהו שהייתי מעדיף שיהיה עוד חצי, אני יכול לדבר על זה בהמשך. אוקיי, בואו ניכנס. קודם כל הרצפה, עץ, לדעתי, נאה. הוא לא מאוד בהיר, אבל הוא בהיר מספיק. יש לו את כל העיניים למיניהם שאני מאוד מחבר. המשרד עם דלתות זכוכית, French doors כאלה. הם לא שמים פה תאורה בבית הזה, הכל תאורה מאוד מאוד חלשה, זה הקטע שלהם, לא יודע למה. פה יש את ה-formal dining room, ואני נכנס, אתם כבר מתחילים לראות את המטבח, אבל תראו את האזור הזה. האזור של הסלון, והמטבח, מטבח חדש, חומרים טובים, ארונות טובים, אפליינסס מצוינים, ממש אוהב את המטבח הזה, הם עשו פה עבודת שיפוץ יפה מאוד, ועבודת שיפוץ של מישהו שגר בבית ואוהב אותו, זה ממש ממש לא איזשהו פליפ. שימו לב בסלון, יש פה את הרמקולים, ורמקולים בעצם בתקרה, סראונד כזה מובנה שזה נחמד. מה יש שם? יש שם פנטרי גדול, אנחנו נבדוק את זה בהמשך. שם יש את הבריכה, אנחנו נראה אותה עוד רגע. בואו ניכנס למאסטר. הנה המאסטר בדרום, והמאסטר בת'רום. את האמת, אני לא אוהב את הרצפות האלה בדרך כלל, אבל פה זה עובד לי בצורה לא רעה. מקלחת לא מאוד גדולה, במבחן האורים, יש פה 2 בצפוף. חדר הפלייסטיישן נראה סבבה. יש פה 2 שירותים ואין פה מראה. אני לא מאשים אותם, לפעמים שאני מסתכל עצמי בבוקר גם אני מתבאס. הנה החדר ארונות, הוא נאה, גדול, עמוק. מפה אפשר לראות את החצר כשקמים בבוקר, כמו אמריקאים טובים, כל התריסים הם בעצם מוגפים. למה? מי רוצה להסתכל על החצר הזאת איפה שקם בבוקר? אף אחד, נכון? אתם לא רוצים לראות, נו, קדימה, איי, והנה תפסתי. תראו מה הולך פה. אז הדבר המכוער הזה באמצע, קצת הורס את החוויה, שמעיפים אותו, רואים את הבריכה הענקית, אנחנו נראה את זה עוד רגע. טוב, בואו נראה מה קורה עם שאר החדרים בבית, כי יש פה לאו טיפה מוזר, כל חדר נמצא בנפרד. אני עדיין הייתי שוקל לעשות פה משהו אם הייתי משפחה שמסתכלת על הנכס. מכאן אני מגיע לגראז', אני אדלג עליו כי הוא נראה ממש כמו גראז'. זו הכניסה, זוכרים שנכנסתי מכאן? עוד רגע נחזור. הנה הסלון. פה תראו מה הם עשו, עשו כזה משרד פתוח ועוד חדר. חדר די חשוך, יש פה חלון קטן בצד שהוא מוגף, אני הייתי שם גופי תאורה בתקרה. המעברר עם מנורה מאוד חלשה שלא נדלקת, כי הם אמריקאים טובים, הם מדלקים את האור שם, מה נסגר איתכם? בכל מקרה פה, משהו שהייתי עושה, אם הייתי רוצה עוד חדר, הייתי יכול לבנות פה עוד חדר ממש ממש בקלות, ולצא פה 2 חדרי ילדים סמוכים אחד לשני, זה מה שהייתי עושה למשפחה ישראלית ממוצעת. כאן יש חדר נוסף, יכול להיות חדר ילדים, ויכול להיות חדר אורחים, שירותים מלאים מהצד השני, אלו השירותים המלאים שיש לכל הבית. יש את המאסטר ואת השירותים האלה. אז קצת חסר לי חצי שירותים בנכס הזה. אוקיי, בואו נחזור, ולפני שאנחנו יוצאים לחצר, שהיא אחד מההיילייטים של הנכס, בואו נראה מה מתחבא מאחורי הדלת הזו. שאלה, איזה יופי, תראו את הדבר הזה. חדר קולנוע שהם עשו ברמה יפה. גם, הבחור אוהב פה רמקולים. יש פה רמקולים היקפיים, תמויים בתקרה. מסך נאה, לא ענק אבל נאה. חדר מוחשך,
מאוד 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 חמוד לדעתי. אם הייתם רוצים, הייתם יכולים לקנברט את זה חזרה לחדר אחר, מעדיפים חדר מגורים, אבל אני מאוד מחבב את הסיטואציה הזאת. חדר קולנוע ביתי זה דבר נחמד. יוצא החוצה, ותראו את הגינה. יש פה די הכל. יש פה את האזור הזה המקורה, בריכה וספה, מרחק ראייה, זאת אומרת אם אני יושב פה עכשיו, אני יכול להסתכל על הילדים פה. יש פה אזור לקטנטנים, ובצד יש עוד הרבה דשא. מבחינת פרטיות, אני גובה 1.80 מטר, אתם יכולים לראות את הפרטיות. היא די סבבה, לא מושלמת. אני יכול לראות את השכן פה, אני יכול קצת לראות את השכן שם, ואני יכול לראות את השכן שם, אז לשים לזה לב. מתקשרים אליי, ניתקתי. אוקיי. אז זה לגבי החצר. הבריכה ממש ממש יפה, חדשה, הפלסטרינג במצב מצוין, והנה הנכס שאני מסתכל עליו מאחור. כן. זה הכל הפעם. מה אתם חושבים על הנכס? אני ממש ממש אהבתי. אני חושב שהוא משופץ בטעם טוב. אני חושב שהמחיר שלו משקף הרבה ערך בנכס, ואני חושב שהייתי מציע להם עדיין פחות, כי אני אוהב להציע להם פחות ולנסות לסגור עסקאות טובות. אני אגיד לכם שיש פה 5 משפחות נוספות שאני אישית שיקנתי במרחק די הליכה מכאן, אז זה נחמד. אם אתם אוהבים שכנים ישראלים, יהיה לכם פה כיף. ספרו לי מה אתם חושבים על הנכס, תרשמו לי בתגובות כמה אתם חושבים שהוא עלה, אני ארשום לכם גם כמה הוא עלה בתגובות. ואם אתם שוקלים לעבור לאוסטין או להשקיע באוסטין ובא לכם עזרה, צרו איתי קשר, יש את הפרטים שלי למטה. תודה רבה שצפיתם, נראה אתכם בפעם הבאה.